היום בשעה 4 אחרי הצהריים, סמוך לפרשת ויצא, אמורים להשתחרר 13 ילדים ונשים מהשבי של החמאס עם אח שימם וזכרם. סמוך לפרשת ויצא. בפרשת ויצא, בעליית רביעי, יעקב אבינו מבקש מהחם שלו הרמאי, לבן הארמי, תנה את נשיי ואת ילדיי. שימו לב, אמורים להשתחרר 13 ילדים ונשים, לא גברים. אומר יעקב אבינו ללבן, תנה את נשיי ואת ילדיי, לא יאומן כי יסופר. כמה ילדים היו ליעקב אבינו עליו השלום? 12 בנים, שזה 12 השבטים של עם ישראל, ובת אחת שקוראים לה דינה. 13, לא יאומן, 12 בנים של יעקב ועוד בת אחת, 13. כמה אמורים להשתחרר כביכול? 13. מי הם? נשים וילדים. מה אומר יעקב ללבן? תנה את נשיי ואת ילדיי, לא יאומן כי יסופר. אבל לבן הוא רמאי, והוא מחליף את המשכורת של יעקב אבינו 10 מונים, והוא משקר ומרמה. לכן ההפסקת אש הייתה אמורה להיות ביום חמישי, והם העבירו את זה ליום שישי. יכול להיות שדברים לא יהיו בכלל, והם מרמים ומשקרים כמו לבן הארמי, אבל אנחנו רואים שאין דבר שלא רמוז בתורה הקדושה. וזה לא נגמר פה. בא לבן הארמי ליעקב אבינו ומבקש לעשות הסכם, בוא נכרות ברית, הפסקת אש. הוא אומר לו, ואתה לך נכרתה ברית, בוא נעשה ברית, אני ואתה, והיה לעד ביני וביניך, בוא נעשה הפסקת אש, בואו לא נריב אחד עם השני, אנחנו משפחה, ואז ככה אנחנו נהיה ביחד באחווה, שלום ורעות כביכול. אבל יעקב אבינו יודע שלבן הוא רמאי, ולבן ביקש לעקור את הכל, אנחנו אומרים בהגדה של פסח, לכן להיזהר מהחמאס שהם רמאים ושקרנים, אי אפשר לדעת שום דבר, אבל אנחנו רואים שאין דבר שלא רמוז בתורה הקדושה. אחד מהחטופים שאמורים להשתחרר זה הילד יגל יעקב בסייעת הדשמיה. וכמו שהראינו, שמסיימים לקרוא את פרקי התהילים, אומרים 3 פסוקים מהתהילים, כך אומרים המקובלים. וכתוב שם, שבות עמו יגל יעקב. שבות מלשון שבי, שבויים שעתידים להשתחרר, יגל יעקב. השם שלו מוזכר שם, שהוא הילד היחידי שדיבר אל מול המצלמה, להבדיל מהאנשים שדיברו עד עתה. לא יאומן איך הכל רמוס בתורה, אבל אומר שם דוד המלך, ויעזרם השם ויפלטם, יפלטם מרשעים, כי חסו בו. מי שיחסה בקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יושיע אותו. אמן ואמן.